שלום חברות וחברים שלי ותודה שאתם מצטרפים אליי כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לשישי בנובמבר 2015 והיום הזה יכול להיות קצת יום של הנדה רגשית, הוא מתחיל עם צמידות בין הירח ובתולה ליופיטר, מה שיכול לתת לנו המון אנרגיה, המון אופטימיות ולתן לנו להרגיש כאילו יכולים גם להספיק דברים בעבודה, גם לסדר את הבית, גם לעשות קניות וכולי וכולי ואסור לנו להיות יותר מדי פדנטים, אסור לנו לנסות להספיק יותר מדי דברים, פשוט צריך להרגיע את זה קצת. ואנחנו צריכים לזכור שיותר מאוחר לאורך היום, אחר הצהריים והערב, יש מולות לכוכב חירון, בין הירח לכוכב חירון, מה שיכול לעשות אותנו מלנכוליים מה, ורגישים מהרגיל, וקצת מאוכזבים מעצמנו ומאחרים, אז בבקשה, לא. וגם אם באמת חס וחלילה חס שלום קרה משהו כואב, בואו ננסה להחכים ממנו במקום סתם להצטער עליו ולקבל את השבת הזאת בהסתכלות פנימה. אז שיהיה לנו שבת שלום, אנחנו נתראה מחר, להתראות.